היי לכולם, תודה שחזרתם לצפות בעוד סרטון שלי, איזה כיף. אז כן, אתם לא רגילות לראות אותי ככה, והאמת שזה הבגד ים האחרון שמדדתי. פשוט אני מצלמת את הפתיח בסוף הסרטון, אז תסלחו לי. אז הקיץ רשמית כאן, השמש הגיעה, החופים נפתחו, סוף סוף אפשר ללכת לשחות, להשתזף, וזה הזמן להראות לכם את קולקציית בגדי הים שלי. למי שככה חדשה פה, פחות מעודכנת, אז לי ולאחותי יש מותג בגדי ים, קוראים לו סיסקו, וזה בעצם חנות אינטרנטית עם כל מה שקשור לים, שמש, חופשה וכיף. בגדי ים, שמלות חוף, כובעים, אקססוריז, מגבות, כאילו כל מה שקשור לים נמצא שם. האמת שיש שם גם תכשיטי כסף, אבל אני לא הולכת להראות לכם רק בגדי ים שלנו כמובן, יש לי גם בגדי ים של חברות אחרות, ואני הולכת למדוד לכם הכל, לדבר טיפה על הגזרות, מה אני אוהבת יותר, מה אני אוהבת פחות. האמת שאני הולכת לספר לכם במהלך הסרטון גם על כמה קשיים שחווינו עם המותג, עם החנות, לשתף אתכם ככה בדברים שאני פחות מדברת עליהם פה ביום יום, פחות משתפת, אז אני חושבת שזה יהיה מעניין, ואני הולכת להראות לכם כמה דברים שבוודאות לא ראיתם עדיין. אז אני אתחיל מהבגדי ים של חברות אחרות, ואז אני אעבור לבגדי ים של סיסקו. אז יאללה, בואו נתחיל למדוד. אז הבגדי ים הראשון, האמת שהוא חדש, עדיין עם טיקטים, קניתי אותו בבילבון בסיילים שנה שעברה. אני מאוד אוהבת גזרה גבוהה בבילבון, בדרך כלל הגזרות הן לא כאלה גבוהות, אז זה עוד יחסית, אני מצליחה להרים טיפה. יש לי אגן יותר רחב ובמותניים ממש צרות, אז אני חושבת שזו הגזרה שמחמיאה לי. כאילו תראו, אם אני מורידה את התחתון למטה, כמה זה לא מחמיא וחותך את הגוף. אני אישית יותר אוהבת גזרה גבוהה, אני חושבת שכמעט לכולם זה הרבה יותר מחמיא. זה ככה מדגיש את הצורה פה של הגוף, וזה הבגד ים הראשון. אני כן אוהבת את הבגדי ים קטנטנים, אפשר לראות שהחזייה די קטנה, בעיקר בגלל השיזוף, האמת, זה משהו שדי חשוב לי. אז זה הבגד ים הראשון של בילבונג, ונמשיך. טוב, תתעלמו רגע מהתחתון, אני עם אותו התחתון ממקודם, אבל זו חזייה שגם קניתי בבילבונג בסיילינג בשנה שעברה, ועדיין לא מצאתי עם מה לשלב את זה. החזייה מאוד יפה. אם אני לובשת משולשים, זה תמיד עם כתפיות ישרות כמו בחזייה, ולא עם קשירה. אני פחות אוהבת את הגזרה, אני חושבת שזה מאוד יפה שרואים פה את העצמות, ופשוט בעיניי זו גזרה שהיא יותר מחמיאה לי, אבל בכללי שהיא יותר יפה. אז זו החזייה מבילבונג. טוב, הבגד ים הזה הוא של Forever 21, אפשר לראות שיש פה כזה איקס בגב. זה בגד ים שהוא די מחמיא, הייתי שמה אותו לפני כמה שנים, די הרבה, אבל מיציתי את הגזרה הזו. השיזוף די מכוער, ואני יודעת שאני מסתכלת הרבה על שיזוף, אבל בקיץ זה די חשוב לי וזה מבאס אותי, אז אני כן משאירה אותו, אבל האמת אני לא יודעת כמה אני אשים אותו, אז כן, זה הבגד ים. טוב, הבגד ים הזה הוא בגד ים של אלמרי, אני חושבת שכולם מכירות את החברה. העיצוב שלו מאוד מאוד מיוחד, אין ספק. האמת שקניתי אותו לפני כמה שנים, ומלא זמן אני רציתי בגד ים שלהם, מאוד אהבתי את העיצוב. אני מודה שהיום אני פחות לובשת אותו, כי אני לא כל כך אוהבת את איך שהתחתון יושב, אני מרגישה שהוא טיפה מוחץ אותי והוא לא גבוה מספיק, כי הגזרות שלהם די נמוכות. ואני מוצאת שזה פחות מחמין הגוף שלי, גם הגומי פה, כאילו אני מרגישה שהוא לוחץ לי כשאני איתו הרבה זמן, וזה מידה לארג', אז אני לא יודעת. בכל אופן, הוא כן ממש יפה, הוא יושב יפה מאחורה. אני בטוחה שאני כן אלבש אותו, כי אני בגדול כן אוהבת את איך שהוא נראה, העיצוב שלו מאוד יפה. נקסט. אז זה בגד ים שהזמנתי מזאפול לפני כמה שנים, בעצם תחתון טרופי כזה עם עלים וחזייה ורודה פשוטה. אני מאוד אוהבת את הגזרות הפשוטות האלה. החיסרון היחיד לדעתי בזאפול וכל האתרים האלה זה שאי אפשר לערבב בין מידת חזייה לתחתון, כאילו חייב לקחת מידה אחת בעצם, או small או medium או large, ואני יודעת שמלא בנות צריכות מידות שונות, גם אני הזמנתי מידה medium, אז זה טוב לי בתחתון, אבל בחזייה זה היה לי גדול, ובעצם אפשר לראות פה, במקום שיהיה סוגר, אני קיצרתי את החזייה
ותפרתי את זה. זה לא הכי מדויק, אבל עדיף מכלום, אחרת פשוט לא יכולתי לשים את החזייה, היא הייתה ענקית עליי פה. אני מאוד צרה פה, מגם מדיום זה גדול לי, רוב החזיות שלי אני שמאל, ובתחתונים מדיום, אז ככה זה משהו שצריך לקחת בחשבון, אבל בגדול אחלה בגד ים, ונמשיך הלאה. טוב, אז זה בגד ים של H&M, קחו בחשבון שזה אחרי שעשיתי סדר לכל בגדי הים שלי, אז זה אוסף מצומצם כבר. אתן זוכרות כשסידרתי את הארון, אז חלק זרקתי, את זה החלטתי לשיר בסוף, אתן זוכרות שהתלבטתי לגביו. אז אני מאוד אוהבת את החזייה, היא מחמיאה בטירוף, אני חושבת שהיא מאוד תחמיא, גם למי שיש חזה קצת יותר גדול, יש פה ברזלים, הכתפיות די עבות. ואני מרגישה שזה ממש כאילו מחזיק לי פה, אפילו שאין לי הרבה מה להחזיק, אבל אני מרגישה שזה מחזיק. אז זו גזרה שתהיה טובה גם למי שיש חזה טיפה יותר גדול. התחתון הוא על גומי כזה, ואני חושבת גם שזה מחמיא. הוא לא חושפני מדי בטוסיק, למי שככה פחות אוהבת. בגדול אני מאוד אוהבת את הגזרה. טוב, בגד ים שלם. האמת שפחות יראו אותי עם בגדי ים שלמים, זה בגד ים של Forever 21. אני מאוד מאוד אוהבת את האיקסים פה. והגב שהוא פתוח בעיניי זה מאוד סקסי, שככה רואים את הגב. מה שכן, אני מוצאת שפחות מחמיא לי בגד ים שלם, מהסיבה שאני די גבוהה, אני 1.74 מטר, ובדרך כלל בגדי ים קצרים הוא עוד עולה למעלה. אז כאילו זה, לא רואים את זה פה, אבל בדרך כלל זה כזה נראה מתוח, ככה, וזה הרבה פחות מחמיא, ופחות יש לי חשק לשים בגד ים שהוא פחות מחמיא לי. בלי קשר, כן, גם השיזוף, אם אני אשים בגד ים שלם, זה יהיה כבר כזה לקראת סוף הקיץ, שאני כבר שזופה ולא אכפת לי כזה מהשיזוף. אבל אני יודעת שיש המון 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 בנות שמעדיפות בגד ים שלם, ואני לא אומרת את זה סתם, אני אומרת את זה כי אתמול הראיתי סטורי לאינסטגרם ושאלתי מה אתן מעדיפות, שלם או ביקיני, וכאילו נגיד אם 200 בנות אמרו ביקיני, אז 150 אמרו שלם, שזה הבדל כאילו מאוד לא גדול. אז כן, אז זה השלם של Forever 21, גם נקנה לפני כמה שנים, ונראה לי שסיימתי עם בגדי ים שהם של חברות אחרות. אז נעבור לבגדי ים של סיסקו, שאין מה לעשות, אני לא אובייקטיבית, זה הבייבי שלי, וכל הדגמים שיש לי, מן הסתם, זה דגמים שאני מאוד אוהבת את איך שהם יושבים עליי, את העיצוב שלהם. אז יאללה, בואו נתחיל למדוד. טוב, אם כבר היינו בבגדי ים השלמים, אז האמת שזה מהבגדי ים הראשונים שהבאנו לסיסקו. שחור, שלם, קלאסי, יושב מושלם. אני מאוד אוהבת את הגזרה פה, בחזה ומאחורה בכלל. הקיבוצים האלה בטוסיק, זה משהו שאני חושבת שמאוד מאוד מחמיא. יש פה את הרשת הזו עם כפתור למעלה. שלא תדעו כמה זמן לקח לי לסגור את זה לבד כדי להראות לכם, כי אני לבד פה ואין לי את הפוטו של טל. אז כן, האמת שהבגד ים הזה נחטף כשהבאנו אותו, וזו הגזרה הראשונה, קלאסית, כן, אבל כבר היא לא זמינה לרכישה. נמשיך הלאה. טוב, אז זה בגד ים סאנרייז המהמם, בחזה הוא עם קיבוצים, שזה משהו שמאוד מאוד מחמיא לאזור הבטן. אפשר להוריד את הכתפיות אם אנחנו פחות אוהבות אותם. אני כן אוהבת את הכתפיות, ופה בעצם אפשר לכוון את המידה של המותניים, אז אני ככה קושרת את זה טיפה יותר, כי המותניים שלי די צרות. זה דגם שהוא לא חשוף מדי ככה למי שיותר אוהבת להסתיר טיפה. גם בטוסיק אפשר לראות שהגזרה שלו היא לא חשופה מדי. באמת שככה הרבה אמהות קנו מאיתנו את בגד ים הזה, הוא מאוד נוח, אבל הוא עדיין שיקי כזה ויפה. והאמת שהוא במבצע עכשיו, הוא עולה 119 בלבד, שזה באמת כלום. ויש קישור למטה לאתר שלנו, אז אתם מוזמנות להיכנס. בכללי, כל בגדי הים השלמים עד 119, וכל הביקיני שתכף תראו עד 149 לשני החלקים, אז זה סופר שווה. אז זה הראשון, המהמם, סאנרייז, ונמשיך הלאה. טוב, יש לנו פה את בגד ים אמה המהמם, שבא לי להתחתן רק כדי לשים אותו ברווקות. אחותי לבשה אותו במסיבת רווקות שלה,
אז אני מאוד אוהבת שיש פה את החגורה, זה מאוד מחמיא וזה ככה מוסיף טאץ' טיפה יותר מעניין לבגד ים, וזה לא סתם לבן חלק. הוא קיים גם בצבע שחור, הוא גם במבצע עכשיו, סופר יפה. כמובן שיש פה קאפים ככה לחזה, כל הבגדי ים השניים שלנו עם קאפים. אני אישית יותר אוהבת שיש קאפים, יש בנות שפחות אוהבות, תמיד אפשר להוציא, אבל טוב שיש. ואפשר לראות שבגב הגזרה שלו מאוד מאוד יפה, הגב פתוח. כן, אז זה אבא שלנו, ונמשיך לבגד ים הבא. טוב, ונכון אמרתי לכן שאני אספר לכן ככה כמה דברים שלא דיברתי עליהם. אז האמת שלפני הקורונה התחלנו לעבוד על קולקציה חדשה, גם דברים שהם בעיצוב שלנו מבחינת התארות, את פס, משהו שהוא ייחודי רק לנו, גזרות אחרות, ובגלל הקורונה הכל נעצר. אז נגיד את הדגם הזה, אף אחת לא ראתה, זה לא סופי, זה בעצם סאמפל, יש אחד כזה והוא אצלי. לפני שמביאים קולקציה בעצם מביאים סאמפלים, שזה בעצם דוגמה מכל בגד ים, כדי לראות האם הוא באמת יושב טוב על הגוף, האם צריך לשנות משהו. הבגד ים הזה אפשר לראות שהוא עם קשירה מאחורה, אז גם למישהי שהיא טיפה יותר רחבה אפשר לשחרר פה את הקשירות. האמת שאת האדפס הזה אני בחרתי, הוא קיצי כזה וכיפי, ולפחות כרגע רק לי יש כזה. גם בקיץ הקודם בעצם הבאנו דוגמאות לבגדי ים, גם כשהייתי ביוון שנה שעברה, אז כבר יש ככה כמה בגדי ים שתכננו להביא, שאני תכף אמדוד לכן. אבל לצערי אף אחד לא ציפה שזה יהיה המצב, ולא לקחנו את הסיכון, גם כי מפעלים הפסיקו לעבוד והיה עיכובים, ואנחנו לא ברמה של חברה ענקית שיכולה להרשות לעצמה להיכנס להוצאות ודברים כאלה. ברור שאני אשמח שתתמכו בנו ותקנו מאיתנו, וככה תחזקו אותנו ותביאו לנו את הכוח להביא קולקציה חדשה בקרוב. הקיץ הזה זה כבר בטוח לא יקרה לצערי, אבל אני מקווה שאולי לקראת פסח הבא, קיץ הבא, אז אני ממש ממש מקווה שזה יקרה. אז זה הסאמפל הראשון. מצטערת אם יש רעש בחוץ, אני בטוחה שיש, כי אני שומעת איזה מסעית זבל או משהו. אבל אני אראה לכם את הסאמפלים האחרים, ואז נעבור לביקיני בעצם שיש באתר. אז אין לו שם, אני לא יודעת איך קוראים לו, אבל הוא ממש יפה, ואנחנו נעבור לדגם הבא. טוב, אז זה עוד סאמפל. הנה דוגמה לסאמפל שהוא פחות טוב. אתן רואות, פה הגזרה לא יושבת מושלם, אז זה אומר שצריך לראות על מה לעבוד, צריך להקטין טיפה את המשולשים, ובעצם לתקן לסאמפל חדש, ולראות איך זה מגיע עוד פעם. אז זה לא עבודה קלה כמו שזה נראה, זה לא פשוט מביאים ובום, יש קולקציה. לא, זה לא ככה. אז כאילו החזייה פה יושבת פחות טוב. התחתון, אני מתה על איך שהוא יושב, הוא סופר קטן מאחורה, זה רק למי שאוהבת תחתון סופר ברזילאי. אני מתה על זה, אין לי בעיה עם זה. יש בנות שפחות אוהבות וזה סבבה, אבל אני משתפת אתכם, כי נראה לי שזה תהליך שמעניין לראות מאחורי הקלעים. בוא נגיד החזייה צריך לתקן, והאדפס, אני מקווה שרואים, זה פסים דקים בצבע תכלת עם כוכבי ים ורודים. צריך לתקן אותו, אולי לקיץ הבא, תגידו לי מה אתן חושבות. טוב, אז יש לנו פה דגם סופר קלאסי, סופר מחמיא, בצבע ירוק זית, אני מתה על הצבע. למי שאולי חדת עין ראתה אותו בחופשה שלי ביוון, הצטלמתי איתו, בעצם זה סאמפלים שהבאנו עוד אז, רצינו לעבוד עליהם, והגזרה סופר מחמיאה, באמת קלאסי, יפה, תחתון מעט ברזילאי, אבל לא יותר מדי, למי שככה פחות אוהבת. מאוד מאוד אוהבת את הצבע, סופר מחמיא, בעיקר כשאנחנו שזופות, מניסיון. אין מה להרחיב על זה, מקווה מקווה שהוא יגיע מתישהו לאתר. כן, אז זה הדגם הזה. עוד סאמפל שהייתי איתו ביוון וכנראה ראיתן, בצבע אדום, גם בגד ים קלאסי, בייסיק. אני חושבת שהבייסיקים האלה גם ממש ממש יפים. הבגד ים, כמו שאתן יודעות, כבר טיפה גבוה בתחתונים. לא יותר מדי חשוף מאחורה, פשוט מי שאוהבת יותר חשוף יכולה טיפ טיפה להכניס לטוסיק, ואז יותר חשוף, ומי שפחות אז להוציא. מאוד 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 אוהבת את הגזרה של החזייה, זה עם ברזלים, אני חושבת שזה סופר מחמיא, מחזיק את החזה כמו בבגד ים של H&M שאמרתי לכם, אז זו גזרה מאוד מאוד דומה, מאוד מחמיאה, אני מאוד אוהבת. צבע אדום, אני חושבת שזה חובה כאילו בגד ים בצבע אדום בארון, לפחות אחד,
אז יש לי כמה בעצם, יש לי אותו של בילבון ודורות האהוב עליי שעוד מעט אני אראה לכם. אראה לכם אותו עכשיו, יאללה. בגד ים דורות, תקשיב לזה, בגד ים, אהוב עליי. חרשתי לו על החיים בקיץ, באמת בקיץ האחרון, ולא נראה לי שזה הולך להפסיק הקיץ הזה. אז קודם כל, החזייה מאוד מיוחדת, אפשר גם כאילו להרחיק מי שאוהבת טיפה יותר פתוח, ומי שדווקא אוהבת לסגור, אז לסגור, ואז ממש כמעט ולא רואים את המחשוף. אני אוהבת טיפה לפתוח, שזה יהיה באמצע. הגזרה מאחורה מאוד יפה, הכתפיות כמובן מתכווננות. טון כזה חצי. מאוד נוח לשיזוף אגב, כאילו אתן מורידות הכתפייה, משתספות ואז מחזירות, וזה כזה ישר והשיזוף יוצא טוב. הגזרה לא מדי גבוהה האמת, אני אוהבת יותר גבוהה, אבל פה זה בסדר, מרוב שאני מאוהבת בדגם, אז לא נורא. כן, אז זה דגם דורותה, ולדעתי נשאר ממש כמה אחרונים ממנו, אז תמהרו. בגד ים קיבי, המהמם, גם מהראשונים שלנו, בגד ים עם הקיבוצים, סופר קטן ומחמיא, גם מאוד נוח לשיזוף. היה אותו בכל מיני צבעים, גם בצהוב, גם בירוק שיש לי פה. הירוק שלי, אני לא יודעת לכם, הוא בדיוק אותו דבר. כן, וגם אפו עליו, אז זה בגד ים קימי, מאוד קטן, מאחורה. ובכללי, למי שיש חזה קטן, בגד ים כאלה, שהם ישרים, כמו חזיית סטרפלס כזו, זה מאוד מאוד מחמיא, אז קחו את זה בחשבון, אני חושבת שזה מאוד יפה. כאילו, לי יש טיפה חזה, הוא לא ממש קטן, אבל נגיד אחותי, החזה שלה יותר קטן, ובגד ים האלה יושבים עליה, מה זה יפה, אז תנסו, לדעתי זה מהמם ממש. טוב, תקשיבו, זה גם אחד מבגדי הים האהובים עליי. כן, אני יודעת, זה קשה לבחור, אבל הגזרה שלו כל כך יפה, תראו, הוא כאילו גבוה, אבל לא גבוה מדי. זה בדיוק לימים האלה בחודש אולי, שבא לך ככה להסתיר טיפה את הבטן, שאת מרגישה נפוחה. בכללי יש בנות שהרבה יותר אוהבות בגד ים גבוה, שזה אולי יותר מחמיא להם, אז זו הגזרה המושלמת. משהו בשילוב של הצבעים פה, של הכחול והכתום, אני מתה על זה, זה מיוחד, זה מגניב, החזייה, שוב, כמו מקודם, למי שיש חזה קטן, סופר מחמיאה. כמובן שאפשר להוריד את הכתפיות, ומאחורה זה בעצם נראה ככה. מתה על הבגד ים הזה, האמת שלבשתי אותו במסיבת רווקות של אחותי. כן, אני הולכת לחרוש עליו. טוב, תקשיבו, כבר לא נעים לי להגיד, זה אחד מהאהובים עליי, אבל מה אני אעשה, זה גם אחד מהאהובים עליי. אז זה דגם יוניקורן, ואני באמת לוקחת לעצמי את הדגמים שאני אוהבת יותר. אני לא לוקחת את כל הדגמים, אבל את מה שאני באמת אוהבת יותר אני לוקחת. אז קודם כל אני חייבת להגיד שזה מתאים לבעלות חזה גדול. יש לנו לקוחות עם מידה D-E שקנו את הבגד ים הזה, אני מידה שמאל, אבל הוא עם ברזלים והוא תומך בחזה גדול והוא כל כך מחמיא ומחזיק אותו. אתן באמת יכולות להיכנס לאינסטגרם של סיסקו ולראות באמת בנות לקוחות שלנו שקנו ומבני גוף שונים. הבגד ים הזה סופר מחמיא, ופה בתחתון הוא קטן והוא גבוה, הוא מאוד גבוה, ואני חושבת שהגזרה שלו סופר מחמיאה. לצורך העניין אני מדיום בתחתון ושמאל בחזייה, אז ככה אם בא לכם להזמין בשביל הפרופורציה. שוב, החזייה כמובן מתכווננת ואפשר לראות שהכתפיות מאוד מאוד עבות, אז זה מתאים גם לחזה הגדול, מה שאמרתי, וזה מתאים גם לחזה קטן, כי תראו, כאילו זה גם ממש יושב יפה עליי ואני מתה עליו, וזה אחד מהבגדי ים שאני כאילו הכי חורשת עליהם. כן, אני יודעת, אני חורשת על כולם, מה אני אעשה? אני לא אובייקטיבית, כאילו אין מה לעשות, זה המותג שלי. נעבור לבגד ים הבא. טוב, גם אחד מהבגדי ים שלנו, בגזרה מאוד גבוהה ועם חזיית סטרפלס מלמלה. הוא מאוד כיפי וקיצי, ואני שמחתי לראות שהרבה בנות שנגיד טיפה מתביישות בבטן, או נשים אחרי לידה שרצו לטשטש, ובאמת מצאו את הבגד ים הזה כפתרון למשהו שהוא לא משעמם מדי. כאילו אם את טיפה יותר מלאה, זה לא אומר שאת צריכה להתפשר על בגד ים ולקנות בגד ים משעמם, שכאילו שחור קלאסי של נשים מבוגרות. אני יודעת גם ש המידות שלנו זה עד לארג' אקסטרה לארג', ואני הכי רוצה בעולם
להגדיל את הטווח מידות זה המון המון כסף, אז כמובן שאני ואחותי, אני מדברת בשם שתינו, משתדלות לעבוד על זה. אגב, גם מידות קטנות כמו X או small, גם יש לזה ביקוש, אז זה מאוד מאוד קשה להגדיל את טווח המידות. בכל אופן, מה שהתחלתי להגיד, ששמחתי לראות שבאמת הבאנו איזשהו גם פתרון לנשים שרוצות גזרה גבוהה, אבל לא משעממת. אפשר לראות שקודם כל התחתון לא חשוף בכלל, גם בטוסיק מאחורה וגם מקדימה. הוא לא חשוף, הוא מאוד גבוה, הוא מאוד אוסף פה את הבטן, ומנגד יש את הסטרפלס מלמלה הזה שהוא כזה כיפי וקליל ומוסיף באמת עניין לבגד ים, והוא לא בנאלי ומשעמם. אז כמובן אפשר להרבב במידות, כמו שאמרתי, אם יש מישהי עם חזה קטן אז יוכל לקחת שמאל, ופה לקחת מידה יותר גדולה, אז זה מה שכל כך כיף בזה שאפשר להרבב מידות. ונעבור לבגד ים האחרון. טוב, בגד ים שחור, קלאסי, אבל טיפה יותר מעניין מהמשולשים הרגיל. בעצם זו חזייה שהיא די סטרפלס, אבל יש פה חור קטן עם פפיון. האמת שאפשר להוריד את הפפיון, לדעתי אין צורך כי זה לא יפה בלעדיו. קוראים לו באתר בגד ים תאי. התחתון כן קטן, קטן וגבוה למי שאוהבת. החזייה שוב מתכווננת כמו כל החזיות שלנו, וגם מאוד מחמיא לבעלות החזה הקטן, כי יש פה את הפפיון הזה, אז זה מטשטש, ומצד שני זה טיפה יותר מעניין מסטרפלס רגיל חלק. האמת שהמנות הפתית שלנו עפו עליו, לא יודעת אם בכלל נשאר במידה שמאל. בלבן לדעתי בטוח לא נשאר, בשחור לא זוכרת האמת, אבל אתן יכולות להיכנס לבדוק. אז זה הבגד ים האחרון מאוסף בגדי הים שלי. אני מקווה שככה נהנתן. ספרו לי איזה בגד ים אהבתן יותר, ממש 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 מעניין אותי לשמוע מה הכי אהבתן מהבגד ים פה. גם מעניין אותי לדעת האם אתן אוהבות גזרה גבוהה כמוני או גזרה נמוכה, והאם אתן אוהבות בגד ים שלם או ביקיני. ממש מעניין אותי לדעת באמת, אז אני אשמח שתגידו לי למטה. ואם יש לכן בגד ים של סיסקו, אל תשכחו לספר לי, זה מאוד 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 מרגש אותי לשמוע. וזהו, אנחנו נסיים פה את הסרטון. אם אתם במקרה חדשות פה בערוץ, זה הזמן להירשם, להשאיר לייק, וניפגש בסרטון הבא. אני אוהבת אתכן.